ירידת הנבואה. סיבוכי הנבואה והנביא, אותות מבשרים רעה. כותרות הם שלנו. דיברנו על מה שהפרקים אינם מסודרים לפי סדר הזמנים. ב-20 הפרקים הראשונים לא נזכר מלך אחר מלבד יאשיהו. ראינו בפרק ג' ויהי דבר השם אליו בימי יאשיהו מלך יהודה. כן, אז שם בפירוש נזכר. ייתכן שפרק כף שייך לפרק כף א', פרק כף שם וישמע פשחור בן אימר את ירמיהו, ואז הוא מכה אותו ומכניס אותו לבית המהפכת, וירמיהו ירמיהו סובל מאוד, מוכה מאוד, ואחר כך יוצא עם איזה קינה גדולה, הוא מקלל את היום שהוא נולד בו, והוא מתלונן על כל השליחות שלו, כן, סבל קשה מאוד, גופני ונפשי. כן, לכאורה, אומר הרב, זה לא מתאים לתקופה של יאשיהו, זה לא מתקבל על הדעת שבימי יאשיהו, היו נותנים שיפגעו בנביא בצורה כזאת. כנראה שזה מתאים לפרק כף א'. פרק כף א' מדבר על הזמן של צדקיהו. בזמן של צדקיהו אנחנו יודעים על כמה פעמים שעיקו את ירמיהו, יריהו בן שלמיהו בפרק למדבב, כן, הוא שמע ועיקה אותו והכניס אותו לבית הסוהר, הורידו אותו לבור. בפרקים הבאים שהם היו בימי המלכים האחרונים, אנחנו שומעים הרבה על הסבל של ירמיהו. לכן, אף על פי שהרב אמר קודם שהפרקים א' עד כ', שלא נזכרים בהם, לא נזכר המלך, הם מתאימים ליאשיהו, אבל כנראה שהפרק כ' הוא יותר שייך לפרק כף א'. פרק כף א' זה הפרק שמדבר על צדקיהו. אם יש לכם תנ"ך, אז פרק כף א', הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת השם בשלוח אליו המלך צדקיהו, את פשחור בן מלכיה ואת צפניה בן מעשיה, למור, דרושנה בעדנו את השם כי נבוכדרצר מלך בבל נלחם עלינו. זה כבר בתוך המלחמות, זה בשנים האחרונות של צדקיהו. אולי יעשה השם אותנו ככל נפלאותיו. ואז הוא אומר להם שזה כבר מאוחר מדי, הגזרה נגזרה. לכן אומר הרב שכנראה פרק כף שייך לאותה תקופה. ייתכן שפרק כף שייך לפרק א', ופרק כף א' נזכר צדקיהו. עמדנו על כך שזה, מה זה זה, סדר הפרקים, אינו לפי מסודר לפי הסדר ההיסטורי. כיוון שמלכות צדקיהו הייתה יותר מאוחרת ממלכות יהויקים ויהויכין. בפרק כף א' מדובר על צדקיהו, בפרק כף ב' מדובר על יהויקים ועל יהויכין, שהם היו לפני צדקיהו. פרק כף ד' שוב חוזר לצדקיהו, כף ה' ראשית ממלכת יהויקים, שנה הרביעית של יהויקים. פרק כף ו', שנה הראשונה של יהויקים, זה כאילו הולך אחורה. כך כתוב בספר מלכים שיחוניה מלך לפני צדקיהו. מכאן נזכרנו בעניין הכללי שאין מוקדם ומאוחר בתורה. ראינו את היסוד הזה גם בפרשת השבוע, באותו זמן קראו פרשת יתרו, אתם יכולים לראות התאריך של השיחות, של השיעורים, בגלל זה כתבתי את זה, כי זה תמיד להבין גם את השנה, גם את התקופה וגם את פרשת השבוע. כן, אז זה למד שבט, בדרך כלל זה אחרי יתרו. כן, בדרך כלל ט"ו בשבט חל בשבוע של פרשת יתרו. כן, מתאים למה שכותב הרמב"ן, שבריאת העולם, ששת ימי בראשית, הם מקבילים לששת אלפים שנה. אז ביום השלישי, תוצא הארץ עץ פרי, עושה פרי למינו, אז הוא אומר הרמב"ן שזה מתן תורה. מתן תורה זה הפרי, כן, פרי העולם, פרי צדיק עץ חיים, עץ עושה פרי זה צדיק, כן, זה
פרשת יתרו בדרך כלל היא בשבוע של ט"ו בשבט. כן, זה ברוב השנים. כן, אז כאן פרשת יתרו, מחלוקת חז"ל, אם יתרו בא קודם מעמד הר סיני או אחרי מעמד הר סיני. אז זה כתוב לפני מעמד הר סיני. לפי אלה שסוברים שזה אחרי מעמד הר סיני, מוכרחים לומר, אין מוקדם ומאוחר בתורה. מוכרחים להזדקק לזה. ניסינו למצוא סדר הגיוני אחר, שאינו לפי סדר הזמנים, אלא, כאן הוספנו, לפי מדרגות הנשמות. לפי הראייה הרוחנית של הבורא, לפי זה התורה מופיעה. התורה לא מופיעה לפי הסדר ההיסטורי שנראה אצלנו כסדר המקובל, אלא לפי הסדר הפנימי. דיברנו, הזכרתי את הרמב״ם, שכותב שמשה רבנו היה אביהם של הנביאים שאחריו ושלפניו. זה לא מובן, איך זה יכול להיות? אם הכל מתחיל מהעולם הזה, הוא לא יכול להיות אבא של אלה שקדמו לו. אבל אם זה מובן מצד הנשמה שלו, הנשמה שלו היא הייתה במקום יותר גבוה משל האבות, והנשמות של האבות נמשכו ממשה רבנו ולא להפך. כן, בפועל, בעולם הזה, זה נראה שמשה רבנו הוא נכד של לוי, לוי הוא נכד, הוא בן של יעקב, נכד של יצחק, של אברהם, אז משה רבנו הוא פחות, אבל בעולם הנשמות הסדר הוא הפוך. כן, אז זו דוגמה, כן, גם כאן, יתרו נזכר לפני מתן תורה, אבל בעצם הוא אחרי מתן תורה. כן, אז למה התורה כתבה כך? הרב אומר, יש כאן סדר פנימי. חשבתי שאולי נראה מתוך אורח חיים, אורח חיים כותב על ההבנה של הסדר הפנימי, למה הקדימו את הסיפור של יתרו לפני מתן תורה. ראיתי לתת לב בשמות פרק י"ח. ראיתי לתת לב איך זכה יתרו שתיכתב על ידו פרשה זו. ואין אמת כי הוא כיבד משה עבד השם, והנה שכרו שכיבדו השם, בסדר. אלא היה השם יכול לעשות לו דרך כבוד אחר, לא בדרך זה שיראה חס ושלום כפיחות ידיעה בעד השם, בעם השם, עד שבא כהן מדיין והשכילה. עם ישראל לא יודעים איך לשפוט, איך לסדר את המשפט, בא יתרו ואומר, ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, ושמתם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, בלי יתרו אנחנו לא מבינים, עד שבא יתרו והשכיל אותנו. זה נראה כאילו חולשה בעם ישראל, למה שם כתב את זה? ונראה כי טעם הדבר הוא, להראות השם את בני ישראל, הדור ההוא וכל דור ודור, כי יש באומות גדולים בהבנה ובהשכלה. לא לזלזל בגויים, לא להגיד שהגויים הם כולם טיפשים והם לא מבינים והם לא יודעים, ורק אנחנו, כל החוכמה היא רק אצלנו. צא ולמד מהשכלת יתרו בעצתו ואופן סדר בני אדם אשר בחר. איך שהוא הבין, יראה אלוקים, אנשי אמת, אנשי חיל, הוא הבין בכל מעלה ומעלה מי ראוי להיות שופט. כן, הלוואי שבדור שלנו יבין. כי יש באומות מכירים דברים המאושרים. כל דבר עם מעלה רוחנית גבוהה, כן, אור אחים קורא לזה מאושר. והכוונה בזה, כי לא באה הבחירה בישראל לצד שיש בהם השכלה והכרה יותר מכל האומות. וזה לך האות השכלת יתרו. הלמדת כי לא מרוב חוכמת ישראל והשכלתם בחר השם בהם, אלא לחסד עליון. יש בישראל מעלה פנימית ולאהבת האבות, ויותר ערב לחך טעם זה למען דאמר יתרו קודם מתן תורה בה. כי נתחכם השם על זה. לפי מאן דאמר שיתרו היה לפני מתן תורה, זאת אומרת, למה השם סידר שהוא יבוא לפני מתן תורה?
כדי ללמד אותם. לומר שהגם שיש באומות יותר חכמים מישראל, אף על פי כן אותנו הביא השם אליו ובחר בנו. הבחירה בנו היא לא בגלל שאנחנו יותר חכמים. יש בנו קדושה שלא נראית לעיניים, שבשכל לא מבינים אותה. וזה שישראל נקראים סגולה מכל העמים. ולכן השם בכוונה סידר שיתרו יבוא וילמד אותנו ויראה שיש דברים שהוא מבין יותר, ואף על פי כן אנחנו נבחרנו ולא יתרו. ועל זה בפרט עלינו לשבח לאשר בחר בנו מצד חסדו. גם למאן דאמר אחר מתן תורה, זה מה שדיברנו כאן, שאין מוקדם מאוחר, יש טעם במה שסידר ביאתו קודם, להראות הכוונה הנזכרת, שזולת זה אין הכוונה הנזכרת נגלית. אם היינו חושבים שכך היה מעשה, שיתרו הגיע קודם מתן תורה, אז אולי יצא שהוא יותר חכם בדבר אחד, אבל זה לא מראה על הגויים. אולי עם ישראל באופן כללי יותר חכמים, יותר מוכשרים, יותר טובים מכל הגויים, ולכן השם בחר בנו. אבל אם יתרו בא אחרי מתן תורה, והתורה כותבת את זה לפני מתן תורה, התורה רוצה שנלמד שיש בנו סגולה שהיא למעלה מהחוכמה, ולמעלה מהחסד והדרך ארץ וכל הדברים האחרים. ולכן התורה סידרה את זה כדי שנבין שכאן יש מעלה מהקל אל הכבד. יתרו, דרך ארץ, חוכמה, זה דבר קל לעומת קדושת התורה. קדושת התורה וקדושת נשמות ישראל. שלזה לא ראוי מי שחכם. אבל כדי להגיע לקדושה, אנחנו צריכים את הסגולות האלה. אנחנו צריכים שיהיה לנו דרך ארץ וחוכמה, כל זה, זה קודם לתורה, כמו דרך ארץ קדמה לתורה, שתורה לא בונים על חלל, תורה בונים על יסודות של חוכמה, של צדק, של יושר, של דרך ארץ, מידות טובות, כמו שהרב צבי יהודה היה מזכיר הרבה פעמים, שהאבות קודמים לתורה בגלל המידות הטובות, שבלי מידות טובות לא שייכים לתורה. הוא היה מביא על זה את הגמרא בסוכה, אולי אתרוג, אולי הדס, זה הרדופני, זה צמח שהרסי, או יש צמח אחר שהוא דוקר, אולי זה, ואז אומר דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום, זאת אומרת, מי שהוא דוקר הוא לא שייך לתורה. וגם הוא נראה שהוא תלמיד חכם, אם זה מישהו שלא נעים לדבר איתו, אין לו דרך ארץ, זה לא תורה. תורה זה קודם כל דרכי הדרכי נועם, כל נתיבותי השלום, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. בעלי מחלוקת, הם לא יכולים להיות גדולי תורה. כן? וגם אם הם יודעים הרבה, הם לא בני תורה. בן תורה זה קודם כל מידות טובות. כן? אז כאן, באורח חיים, יש הסבר פנימי למה התורה הקדימה את הסיפור של יתרו. כן? אנו נפגשים בגבול מעבר בנבואת ירמיהו, נאמר חלק שני, חלק אחר באופן כללי, אחר כך ננסה לגשש את ענייני הדברים. אנחנו צריכים כאן לנסות לנחש, להבין למה שמתכוון הרב צבי יהודה. כן, אז קודם כל גבול, הפרק הזה, המעבר, סליחה. המעבר בין הדור של יאשיהו לדור של יהויקים, כן, המעבר, סליחה, צריך לזכור שאנחנו בני אדם, אנחנו לא מלאכים, כן. אז הפרק הזה, פרק כף, הוא פרק של מעבר בין הדורות הראשונים, הדור של יאשיהו, שהיה מתוקן, יאשיהו מלך צדיק, יש קשיים עם העם, יש תוכחות של ירמיהו, אבל זה לא הדורות הבאים. חז"ל אומרים על צדקיהו ועל יהויקים, זה בסוף פרק שלישי בערכים.
ביקש הקדוש ברוך הוא להחזיר את העולם לתוהו ובוהו, בגלל יהויקים, אבל בזכות הדור של יהויקים נתקררה דעתו. וביקש הקדוש ברוך הוא להחזיר את העולם לתוהו ובוהו בגלל הדור של צדקיהו, ובגלל צדקיהו נתקררה דעתו. כלומר שצדקיהו היו לו זכויות, למרות שבתורה, בתנ״ך כתוב, ויה שרה בעיני השם. כן, אבל באופן פרטי היה בו הרבה טוב לב, חסד, אמונה, יראת שמיים, רק בהנהגה הכללית הוא היה חלש. לא היה לו כוח לעמוד והוא הנהיג הנהגה מקולקלת. אז אני חושב שלזה כאן הרב מתכוון, נפגשים בגבול. הפרק הזה שהוא גבול בין הנבואות הקודמות לנבואות הבאות. זה ההבנה שלי. תבינו אחרת, אבל אלה המילים של הרב. אנו נפגשים בגבול, מעבר בנבואת ירמיהו. נאמר חלק שני. חלק אחר באופן כללי, מכף א', מהנבואות על צדקיהו, יהויקים, יהויכין, ששם זה הכל נורא והיום. תודה רבה. אחר כך ננסה לגשש את ענייני הדברים. מה זה לגשש? והיית מגשש באפלה, כמו כאשר גשש העיוור. הרב צבי יהודה רוצה שנדע שכשאנחנו לומדים תנ״ך, אנחנו כמו עיוורים, אנחנו לא יודעים איך ללמוד. צריך בזהירות גדולה. זאת הביטויים שלו. זה כל ההסבר שלו מנסה לגשש, לבדוק. אם אנחנו מבינים למה התכוון הנביא. וכעת הוא עובר לפרט. החלק הראשון של ירמיהו, פרקים א' כ', עוסק ביושיהו, כמו שאמרנו. ירמיהו היה גם אחרי יושיהו. ויהי בימי יושיהו, ויהי בימי יהויקים, ובימי יהויכין, בימי צדקיהו. כך כתוב בפסוקים הראשונים של הספר. ירמיהו התכוננות לגלות. כלומר, ירמיהו הוא בדור שאנחנו נמצאים במדרון שהולכים ומדרדרים למטה. ישעיה במצב יציב. עם ישראל, ארץ ישראל, בית המקדש, הנבואה, הכל יציב, בריא. ירמיהו, אנחנו כבר בתוך המדרון. ירמיהו, האדם האישי, הוא אומר שזה גם בצד האישי שלא ניכר, מתבטא. הוספנו בהגדרת הנבואה בפתיחה, בסיום בדברים, דברי ירמיהו, לעומת החזון אשר חזה ישעיהו, חזון ישעיהו בן אמוץ, חזון זה הרבה יותר כולל, לא דברים, לא דברים פרטיים, ובסיום, בדברים העוסקים בפרטיות, אחר כך נראה מה זה הסיום, מה הכוונה של הסיום, לעומת חזון ישעיהו, בישעיה שהוא תפיסה כוללת. כן, זה מילים של הסבר שלנו. בסוף פרק נון א', כאן הוא מבאר מה זה הסיום, ירמיהו חותם את דבריו בספר במילים עד הנה דברי ירמיהו. אז זה מתחיל עם דברי ירמיהו ומסיים עם כל זה דברי ירמיהו. דברים זה דברים פרטיים. אפשר להבין לפי זה, כעת זה קצת שופך לנו אור, על פרשת שמות שקראנו בשבת, שמשה רבנו אומר, לא איש דברים אנוכי. כן, כבד פה, כבד לשון, כן, המהר"ל בגבורות השם, מבאר למה, למה משה רבנו היה כבד פה וכבד לשון, כי הדיבור הוא ירידה מהמחשבה הכוללת להתפרטות של המילים. ומשה רבנו היה כל כך גדול במחשבה, שהוא לא יכול להתחבר עם המילים. לכן הוא היה כבד פה וכבד לשון. כי האור שלו היה גדול מדי. כמו הרבה יותר מאוחר על הארי הקדוש, שהארי הקדוש לא כתב שום דבר. כל הדברים זה התלמיד שלו, רב חיים ויטל. הארי אמר שאם הוא יבוא לגלות משהו בלילה אחד למד, זה לא יספיק לו 70 שנה. אז הוא לא יכול, כן, לא יכול לגלות, לא יכול לכתוב. כל הכתבים זה מהתלמיד שלו. הוא בעצמו לא כתב. משה רבנו למעלה בקודש, משה רבנו גם היה קשה לו לדבר.
המחשבה היא כל כך עצומה, להוריד את זה למילים של עולם הזה, זה קטן מאוד. כן, אז היה צריך שיהיה לו אהרון הכהן, שהוא הגשר שמוביל את הדברים. כמו שהרב צבי יהודה היה אהרון הכהן של הרב קוק. כן, הרב קוק היה מין משה רבנו, כן, שלא מבינים את הדברים שלו, והוא למעלה בקודש, שצריך שיבוא מישהו לו להביא את הדברים לעולם הזה שלנו. משה רבנו כתב את התורה, אם ככה? טעות, משה רבנו לא כתב את התורה. הקב"ה הכתיב לו את התורה. כל מילה בתורה, זאת אלה מילים של הקב"ה. מי שאומר שפסוק אחד בתורה כתב משה רבנו, הוא בכלל אפיקורוס שאומר אין תורה מן השמיים. כל מילה בתורה היא מילה של הקב"ה. משה רבנו היה רק הסופר. אבל אף מילה היא לא שלו. עיין בסוף תפארת ישראל, הוא מרחיב הרבה את הדיבור על זה. תפארת ישראל המהר"ל, מרחיב הרבה את הדיבור על זה. לא צריך כעת. מה? אני לא שומע. ב-13 שנה ליושיהו, יושיהו מלך 31 שנה, אז כמה זמן? 18 שנה. אחר כך עוד 11 שנים של יהויקים, אני מדלג על 6 חודשים של יואחז, ואחר כך היו עוד כמה חודשים של יהויכין, ועוד 11 שנה של צדקיהו, ובשנה האחרונה של צדקיהו היה חורבן המקדש. אז 11 ועוד 11 זה 22 ועוד 18 של 40. 18 ו-22 זה 40. כן? זה 40 שנה הוא היה. אבל כל הזמן זה מהלך של התמוטטות. הכל הולך ומדרדר. איך להתייחס אל הדברים אשר דיבר משה? שכאן כתוב שהגמרא מביאה מה בין התוכחות של בחוקותיי לתוכחות של כי תבוא. הללו מפי הגבורה אמרם והללו מפי עצמו אמרם. אז זה עבר דרך הצינור של משה רבנו, השם העביר את זה דרך הצינור כאילו משה מדבר, אבל מה שיהיה כתוב, יכול להיות שמשה דיבר הרבה יותר. אבל הקדוש ברוך הוא בחר שזה יעבור דרך הצינור של משה רבנו, ספר דברים. ספר דברים הוא הרבה יותר נוגע לעולם הזה. בספר דברים יש כל מיני מצוות של ארץ ישראל, יותר מכל התורה, כי זה כבר נוגע לצד המעשי של הקיום של התורה, זה רק עם ארץ ישראל. וזה זה ספר דברים שמשה רבנו שלא זכה להיכנס לארץ, אבל הוא לפחות העביר את התורה של הארץ. עד הנה דברי ירמיהו. גם פרק א' מתחיל במילים דברי ירמיהו. שמואל הנביא היה קובע מלכות. המליך את שאול ודוד. נקרא כאן הערה 13, הערה מאוד חשובה, בהסתכלות של הרב ובדרך שהוא לימד אותנו, חינך אותנו. הערה 13, שיחות הרציעה בראשית, יש לזכור שהמלכות בישראל נוצרת על ידי הנבואה והתורה, לא להפך. הרבנות היא שקובעת את המלכות, ולא להפך. הנשמה עושה את הגוף, לא הגוף עושה את הנשמה. לכן אסור שהרבנות תנסה להתאים את עצמה למה שהפוליטיקאים אומרים. כן, כאילו אנחנו צריכים ללכת מה שהם מרשים לנו. זה צריך להיות להפך. עוד דבר שהרב כותב כאן על רבנות, קודם הוא דיבר על נבואה. כן, אז אולי יש הבדל, נביאים הם גדולים, אבל רבנים לא. הרמב״ם בהלכות תשובה כותב שהנביאים ניבאו והדריכו את ישראל ללכת בדרך של התורה, ואחרי הנביאים, תלמידי חכמים, הם עושים את מה שהנביאים עשו. הם ממשיכים את השליחות, ולכן
כל קהילה וכל ציבור מישראל צריך שימנה לו רב שימשיך את הדרך של התורה. כן, אז הרבנות זה ההמשך של הנבואה. לא לראות את זה, הנביאים היו, אבל היום רבנים שלנו הם לא ראויים, לא מתאימים, אסור אסור לחשוב ככה. כן, אז בשביל זה הרבנים מחויבים להיות גדולים ולא לא להוריד את הראש. כן, שמואל הנביא היה קובע מלכות. כן, הרב מתחיל לדבר כאן על הנביאים הראשונים שהיו לנו, ששמואל היה מהגדולים שבגדולים, אולי הגדול שבכולם, המליך את שאול ודוד. ואילו אצלנו, בספר ירמיה, הנבואות באות בהתנגשויות עם המלכות. כאן המלכות לא מכירה בערך של הנביאים. המלכים נלחמים עם הנביאים. התנגשויות אכזריות, טרגיות, נוראות. פרק מ"ו, חלק שלישי בספר, מתחיל סדרה של נבואות אל הגויים. אשר היה, זה הפתיחה של פרק מ"ו, אשר היה דבר השם אל ירמיהו הנביא על הגויים. פרק זה מתחיל חלק חדש בתוך הקפים. חשבתי, זה לא שייך לקף, זה מ"ו, אז מה מתכוון כאן הרב? חשבתי שהכוונה היא, שהורי הוא אמר שעד קף זה סדרה אחת, ומהקף והלאה, קף א', קף ב', קף ג', זה כבר נבואות במדרגה שנייה. כן, לא של יושיהו, אלא של התקופה של הירידה. בפרק מ"ו נזכר נבואה על הגויים. כל זה מצלצל, נפגש עם הדברים הראשונים, שאמר השם לירמיהו בתחילת הספר, ראה הפקדתיך על הגויים ועל הממלכות. כן, נביא בישראל אחראי גם על הגויים, להגיד גם לגויים. לא, אנחנו רק מתעסקים עם עם ישראל, הגויים לא מעניינים אותנו. יש לנו שליחות לפעמים לדבר גם עם גויים, עם מלכים שלהם, עם נשיאים שלהם, כמו שיש בירמיהו, בפרק כ"ה ומ"ו, הוא מדבר עם הגויים. זה לא שהוא הלך כמו יונה והסתובב בעיר, אלא הוא, ירמיהו לא יצא מארץ ישראל באותו זמן, אלא הוא שלח, כנראה, שליחויות למלכים שלהם, לגדולים שלהם. כן. כאן נבואה, כאן בפרק כ"ה, הנבואה מכוונת בעיקר לישראל, שיגלו מהארץ כעונש על מעשי מראים. יש עניין מכאן לגויים, לגויים שמסביבנו, שיאנשו על שהזיקו לנו. כן, למה יש נבואות לגויים? כאן הוא לא בא לחנך אותם, לקרב אותם לדרך של התורה, של עבודת השם. אלא כאן אותם הגויים שהזיקו לעם ישראל, ויש כאן דין וחשבון. למרות שהפרקים הראשונים מדברים על הגלות, על הסבל של עם ישראל, אבל שהגויים לא יחשבו שגם אם אנחנו היינו חייבים בעונש, שזה מתיר להם ומסנגר עליהם מה שהם עשו. הם יקבלו על כל מה שהם עשו. כנראה שכן. בואו נראה בפרק כ"ה. פרק כ"ז גם. בראשית ממלכת יהויקים בן יהושע מלך יהודה, היה הדבר הזה ירמיהו מאת השם לאמור, כה אמר השם אליי. עשה לך מוסרות ומוטות ונתתם על צוואריך ושילחתם אל מלך אדום ואל מלך מואב ואל מלך בני עמון ואל מלך צור ואל מלך צידון ביד מלאכים הבאים מירושלים אל צדקיהו מלך יהודה. שגרירים הגיעו עם השליחויות שלהם, אומר תשתמש בהזדמנות הזאת, תשלח להם את זה. וציווית אותם אל אדוניהם לאמור, כה אמר השם צבאות אלוהי ישראל, כה תאמרו אל אדוניכם, אנוכי עשיתי את הארץ, את האדם ואת הבהמה אשר על פני הארץ, בכוחי הגדול וזרועי נטויה, ונתתי עליה אשר ישר בעיניי. כלומר, הם התאגדו ביחד למרוד בנבוכדנצר. הוא אומר להם שזה לא יעזור, שלא ינסו. ואתה אנוכי נתתי את כל הארצות האלה ביד נבוכדנצר, מלך בבל, עבדי, וגם את חיית השדה נתתי לו לעובדו. ועבדו אותו כל הגויים ואת בנו ואת בן בנו, עד בו את ארצו גם הוא, ועבדו בו גויים רבים ומלכים גדולים. יגיע גם התור שלו.
אבל זה לא כעת. כעת צריכים לשמוע לו, כי הוא נשלח מאת השם, שליחות שלו הייתה להחריב את ארץ ישראל, והשם לא רצה שהדבר הגדול הזה יעשה על ידי אומה קטנה. שזה יהיה ברור שזה בא מאת השם, אז אלה שהחריבו את ארץ ישראל, בבית ראשון ובית שני, אלה היו האימפריות העולמיות. כדי שנבין שזה בא מהשם ולא מהם. גוי רגיל לא היה מנצח את עם ישראל. אבל אם זה בא בשליחות של השם, ואיפה נראה את השליחות של השם? אני חושב דיברנו על זה פעם שעברה, ביד האימפריות הגדולות, ולא ביד הממלכות הקטנות. לכן אף ממלכה קטנה לא הצליחה לפגוע בישראל. פעם ראשונה זה בבל, ולפני שהוא כבש את ירושלים, הוא שלט על כל העמים מסביב, ורק אחר כך הוא בא לירושלים. לכן כתבתי כאן בפרק כ"ה, הנבואה מכוונת בעיקר לישראל. בעצם בכ"ה נראה שהוא שולח לכל הגויים, אבל זה לא כמו הפרקים הבאים, פרק מ"ו, נבואה על פלישתים, מ"ז, על מ"ח, על מצרים, על דמשק, שם הוא מדבר ישר עליהם. כאן, לא, כאן זה רק דרך אגב, הוא אומר להם לא למרוד ממלך בבל, כי זה בעצם מיועד למלך יהודה שרוצה לארגן אותם למרוד במלך בבל, זה מדובר על יהויקים שם, והוא אומר להם לא להסכים איתו. אז הנבואה היא בעצם לישראל ודרך אגב לגויים. הפרקים הבאים זה ישר לגויים. את כל זה אני הבנתי מהדברים שלו, תוך הדברים אפשר גם להבין דברים הפוכים. זה לא, לא להיות משורבדים למה שאני אומר. אם תקבלו, תקבלו. ראי, הפקדתיך על הגויים ועל הממלכות, כאן בפרק כ"ה, הנבואה מכוונת בעיקר לישראל, שיגלו מארץ כעונש על מעשה מרעים. יש עניין מכאן לגויים, לגויים שמסביבנו, אדום, מואב, עמון, דמשק, שיאנשו על שיזיקו לנו. בספר ירמיהו יש ריבוי מראות. תיכנס אל היוצר, תיקח בקבוק. בישעיהו אין דברים כאלה. רק פעם אחת אנחנו נפגשים כשהיה צורך ללכת יחף. בישעיהו פרק כ', לך, חלוץ נעליך מעל רגליך, ולשים השק על בשרו, וילך ישעיהו ארון ויחף 3 שנים, ואז הוא אומר, כמו שהנביא הלך ככה, כך יהיה עם גלות מצרים וגלות כוש, שגם הם ילכו ערומים ויחפים בגלות. אז פעם אחת יש בישעיהו סיפור עליו באופן אישי. בירמיהו יש הרבה. תוך כך מתחיל במילים, הראני השם. ירמיהו היה כותב. ירמיהו כתב ספרו. כמה הבחנות בין ירמיהו לנביאים האחרים. לירמיהו ישנם ראיות ככל הנביאים, אך ישנה גם הכתיבה. גם אצל נביאים אחרים יש ראיות. בשנת מות המלך עוזיהו ראיתי את השם יושב על כיסא רם ונישא בישעיה. גם שם יש מראה. אבל בירמיהו יש דבר שאין אצל נביאים אחרים, הוא כותב. כתוב לך את כל הדברים. למטה כתבתי מקורות. הגאון מווילנה ובעל אור החיים בפירוש ל... מה? מי כותב את פה על זה? ברוך בן נריה התלמיד שלו. אפשר לקרוא את זה מבפנים. ויהי כשומם השרים של צדקיהו, פרק ל"ו, ויהי של יהויקים. ויהי כשומם את כל הדברים, פחדו איש אל רעהו, ואמרו אל ברוך, הגד נגיד למלך את כל הדברים האלה. ואת ברוך שאלו לאמור, הגד נען לנו, איך כתבת את כל הדברים האלה מפיו?
ויאמר להם ברוך, מפיו יקרא אליי את כל הדברים האלה, ואני כותב על הספר בדיו. ירמיהו היה מכתיב לו, והוא כותב. למה הוא לא כתב בעצמו? ומה באמת על מדרגה שלו זה שהוא לא כתב? כתיבה זאת ירידה. הרב מראה שהאדם בעצמו והנביאים הם נועדו להיות מדברים. בהמשך נראה את זה. אבל אם כבר יש כתיבה, למה זה לא דרכו? זה עוד ירידה. זה עוד ירידה שזה גם הוא, לא הוא בעצמו. מצד אחד, בגלל שהוא נביא, אדם גדול כל כך, זה לא מתאים שהוא יכתוב. זה ירידה בשבילו. הגאון מבינה ובעל אורחים בפירושו לפרשת בעלותך מזכירים שריבוי מראות מראה על מצב של ירידה. במצבים של ירידה במדרגות הנבואה יש ריבוי המראות והסמלות, אולי סמלים. כמו בהרצאה הראשונה של הקדוש ברוך הוא על הנבואה, כשהשם נותן מוסר למרים הנביאה, איך היא דיברה על משה רבנו. כן? אז השם אומר, אם יהיה נביאכם השם, במראה אליו אתוודה. לא כן עבדי משה, מראה ולא בחידות. בכל ביתי נאמן הוא מראה ולא בחידות. ההבדל בין משה רבנו לשאר הנביאים, משה רבנו זה מראה, ואצלהם זה מראה. יש מפרשים מראה כמו ראי, שהם רואים יותר את עצמה, ומתוך זה הם מבינים את השם. כלומר, הנבואה עוברת דרך השכל שלהם. אצל משה זה ישיר מאת השם. אף מילה היא לא מקבלת איזה תרגום, גיוון, הסבר של משה רבנו בעצמו. ומשה רבנו, המילים שלו זה מילים של השם. של הנביאים לא. אלה מילים שלהם. שהשם נתן להם רשות לבטא את זה, והוא העביר את זה דרך הכישרון, הגאונות שלהם, אבל אלה מילים שלהם שהם קיבלו תוכן אלוקי. כלומר, יכול להיות שנביא כמו ירמיהו או ישעיה היה רואה איזה מראה, ולנו הוא מעביר את זה בדברי נבואה. כן? ואנחנו מבינים, חושבים שמה שהוא אמר, שהשם אמר את זה, אבל השם בעצם הראה לו. הוא הראה דברים, והדברים עברו דרך המוח שלו למילים האלה והאלה. אבל הרבה לא מסביר שזה להוציא מהכוח אל הפועל, את המעשים הסבירים האלה שהנביא עושה, כמו שהנביא שאמר לו, זה במקום שהנביא מצווה לעשות. אבל במקום שהנביא לא עושה, אלא רואה, אז הוא לא מוציא לכוח, מהכוח אל הפועל. בזכריה, הנבואה הראשונה, הוא רואה ארבעה סוסים, אדומים, סרוקים, וחברים, וברודים. מה זה, הוא עשה כאן משהו? אחר כך הוא רואה קרנות, והוא רואה ארבעה חרשים, הוא רואה מנורת זהב, הוא רואה שני צנטרות זהב, הוא שואל את המלאך, מה אלה? כן, מה זה? הוא לא מבין. כן, זה הרידה של הנבואה, יש כבר נבואה, שהנביאים בעצמם לא מבינים מה הם רואים. והם צריכים שמלאך יסביר להם. יכול להיות שיש דברים שנאמרו להם בפירוש, אני לא יודע, אבל... רוב הדברים של הנבואה, של הנביאים, היו במראות. השם אומר את זה. כן? אם יהיה נביאכם השם, במראה אליו את ודה. אז השם אומר את זה, זה לא אני אומר את זה. כן. השם מדבר איתו. השם אומר, מה אתה רואה? כי השם עוזר לו, השם עוזר לו להבין את מה שהוא רואה. גם ביחזקאל, זה מתחיל עם החיות של המרכבה, האופנים וכל זה, לכל זה יש משמעות. כן, הגאון מבינה ועל אורחים בפירושו לפרשת בעלותך מזכירים שריבוי מראות מראה על מצב של ירידה.
במצבים של ירידה במדרגות הנבואה, יש ריבוי מראות והסמלות. כמו בהרצאה הראשונה של הקדוש ברוך הוא לנבואה, שמחלק בין מראה, ראייה ברורה של משה, ומראה חידות של שאר הנביאים. כמו שיחזקאל, השם אומר לו, חוד חידה ומשול משל. ואומר, אהה, השם אלוקים, הלא הם אומרים עליי, ממשל משלים הוא. כן, הם עושים צחוק ממני, כל מה אני אומר להם משלים. כן, ואז השם אומר לו, שהם יראו שזה אמת. כן, אבל רואים שהנביאים דיברו בצורה כזאת. ירמיהו מצווה לכתוב, מהפסוק אהרון אחי חיי נביאיך, למדנו שעניינו, אולי נראה את הערה 23 בכל זאת. אור החיים הקדוש במדבר י"ב, יש לחקור זאת כיוון שהמנבא הוא השם אלוקנו אחד, למה לזה ידבר נכוחות ולזה דברו מהקשים? למה עם נביאים מסוימים הוא מדבר דברים מאוד ברורים, ועם אחרים הדברים הם סתומים? ודבר זה יסובב בו הדברים, ירידת הדורות, בו הדברים דרך משל ומליצה בבחינת החלום. כמו שבחלום אדם רואה כל מיני דברים, הוא מבין את המשמעות של זה, או לא מבין, הוא צריך מישהו שיפתור לו את זה, אבל הוא רואה דברים, וכך דומה לזה נבואה, חלום אחד מ-60 בנבואה. ולזה כל הנביאים לבד ממשה ידברו משלים ומליצות. בתורה אין משלים. זה הכל מצווה לעשות כך, איסור לא לעשות כך. יותר מהם הזכריה שהיה אחרון בנביאות, היה הדיבור בא ונגלד ונגלם ביותר משאר נבואות כדי שיוכל לסבול. למושגים של אור החיים, נגלם, זה המילה גולם, זה מקבל גוף, נגלד, גלד, זה אור, כן, גילדי, סקטה פרטיה לגילדי. מי שיודע ערבית, בערבית אור זה ג'לד, כן? וכאן ראיה שגימל עם דגש שצריך לקרוא לזה ג'ה, כמו התימנים. כן. אולי כן, אולי לא. טוב, בכל אופן, הנבואה אצל הנביאים הייתה נגלמת, הוא רואה איזה דבר וזה מקבל איזה גוף, ואחרי זה נגלדת האור, הראייה. החיצוניות של הנבואה כמו שהיא נראית אצלנו. ולזה נתרבו בו בזכריה המליצות ועומק הדמיון עד שאין דורות אחרונים יודעים דבריו. דורות אחרונים לא מבינים מה אומר כאן הנביא. בגלל הירידה של הנבואה. אני חוזר למעלה באות ב'. ירמיהו מצווה לכתוב. מהפסוק אהרון אחי חיי נביאיך, למדנו שעניינו של הנביא מוסר דבר השם בדיבור, כמו שנזכר גם בדברים, בפרשת שופטים. כתוב, נביא אקים להם מלאכם כמוך ונתתי דבריי בפיו. כן, אז הנביא עניינו דיבור. יש אומרים נביא מלשון ניב שפתיים. כן, הנביא, האישיות שלו, הנביא היה בלשון של הרב צבי יהודה, אורטור. בעל כישרון של דיבור עצום מאוד, כמו משוררים, או יש אנשים שיש להם כישרון דיבור. לא יודע, מישהו הכיר את הרב מנצור בן שמעון שהיה בירושלים. שמעתי אותו בהספד על הרב פרנק לפני 60 שנה. הוא דיבר כ-20 דקות, הכל בשירה והכל דברי תורה. זה זרם כאילו טבעי. הכל בחרוזים ובמליצות, והוא אומר הספד בצורה כזאת. זה היה כישרון מיוחד. כן, נביאים היו אנשים מאוד כישרונים בדיבור. הם ידעו כל מילה ולדייק במילים ולכוון במילים והצורה המליצית של המילים. רק אחר כך נכתבו דבריהם. על ידי אחרים. רק ירמיהו כתב בעצמו את ספרו. תורה, נביאים וכתובים הם שלוש מסירות שונות של דבר השם האחד. התורה כוללת תורה, נביאים, כתובים. הכתובים ניתנו לכתחילה בכתב. זאת המדרגה שלהם, לכן נקראים כתובים. זה לא כמו הנביאים שהם ניתנו ברוח הקודש, בדיבור, ואחרי זה באו תלמידים וכתבו את זה. הכתובים ניתנו לכתחילה בכתב.
זה מדרגת רוח הקודש לעומת נבואה. כן, תהילים זה מדרגת רוח הקודש, זאת מדרגה של דוד המלך. משלה, שיר השירים, שלמה המלך, מדרגה של כתובים, לא של נביאים. ואילו הנביאים דיברו, דיבור. אמנם בספר ירמיהו כמה פעמים יש ציווי של השם, כתוב לך. זה מראה שהנבואה הולכת להסתלק. ולכן זה הולך ועובר ממדרגה של נבואה למדרגה של כתובים. של ירמיהו. הם כולם כתובים, כולם כתובים. זה מדרגה של רוח הקודש, לא של נבואה. טוב, נעצור כאן.